אנחנו רוצים קצת לחשב נגזרות לפי ההגדרה. ראינו את שתי ההגדרות השקולות. אולי זה נראה קצת מציף במבט ראשון, אם לא ראיתם את הגדרת הנגזרת עד היום, כי לא יודע, יש פה הרבה שחור כזה על הלוח, אבל זה לא דבר מאוד מתוחכם, וגם החישובים הם לא מתוחכמים, ברגע שיודעים טיפה להתמודד עם גבולות מהצורה 0 חלקי 0. אנחנו נראה דוגמאות, האמת שבדוגמאות הראשונות אפילו לא יהיו גבולות מהצורה 0 חלקי 0, הם יהיו כל כך קלות שאפילו זה לא יהיה. אז בואו רק נחזור על ההגדרה, הנגזרת של F, F tag, בנקודה x0, מוגדרת כגבול, בתנאי שהגבול הזה קיים. איזה גבול? או הגבול כש-h שואף ל-0 של f של x0 פלוס h פחות f של x0 חלקי h, או הגבול כש-x שואף ל-x0 של f של x פחות f של x0 חלקי x פחות x0. שתי ההגדרות האלה, קודם כל אתם אמורים לראות בקלות שזו אותה הגדרה, אם מגדירים h להיות x פחות x0, ואתם אמורים דרך שתיהן לשוות לנגד עיניכם את הגבול של שיפועי המיתרים שנותן את השיפוע של הגרף בנקודה. אוקיי? אז בואו נעשה דוגמאות. דוגמאות קלות קודם. אז הנה דוגמה ראשונה. הכי קלה שאפשר להעלות על הדעת. בואו נסתכל על הפונקציה f של x שווה קבוע. איזשהו c קבוע. הנה אני צריך את הגרף של הפונקציה הזאת. נורא קשה לצייר אותו. צריך להחליט איפה לשים את הקבוע הזה. נגיד פה איפשהו. הנה, ככה נראה הגרף. מסכימים? קו אופקי. זה פונקציה שהגרף לה קו אופקי. זה f של x שווה קבוע. מה הניחוש שלנו? מה אמור להיות השיפוע של הגרף בכל נקודה? נכון. כולם רואים את זה. בכל נקודה, לא משנה אם אני אבדוק בנקודה הזאת או הזאת או הזאת, השיפוע של הגרף הוא אפס. זה קו אופקי. מסכימים? אז אם ההגדרה עושה שכל, אני אמור לקבל ש-f tag עבור הפונקציה הקבועה, ש-f tag היא אפס בכל נקודה. אז בואו נראה שזה באמת נכון. אז נכתוב, מצפים שהשיפוע ב-x0, לא משנה מה היא x0, יהיה 0. מסכימים? אז נכתוב, אני הולך פשוט לפי ההגדרה. מה זה f tag ב-x0? f tag זה הפונקציה הזאת. אז אני צריך לבחור באיזה הגדרה אני אשתמש, אז נעשה דוגמה אחת לפי זאת ודוגמה אחת לפי השנייה, זה לא משנה. אז נעשה קודם עם ההגדרה עם ה-h. אז גבול h שואף ל-0, f מחושבת ב-x0 פלוס h, פחות f מחושבת ב-x0 חלקי h. זאת הגדרת הנגזרת באיזושהי נקודה x0. עכשיו אני מציב, זה לא f ארטילאית, זה f מאוד קונקרטית, זה הפונקציה הקבועה c. אז יש לי גבול h שואף ל-0, מה ערך הפונקציה בנקודה x0 פלוס h? c, כי הערך של הפונקציה הזאת הוא c, תמיד, בכל נקודה. מה ערך הפונקציה בנקודה x0? c, כי זאת הפונקציה. חלקי h, אז יש לי פה c פחות c חלקי h. כמה זה c פחות c? c פחות c זה 0, נכון? אז יש לי גבול h שואף ל-0, של 0 חלקי h. זה לא מצב של 0 חלקי 0. למה לא? כי המונה הוא 0. הוא לא שואף, הוא גם שואף ל-0, אבל הוא לא סתם שואף ל-0, הוא 0 זהותית. לעומת המכנה שהוא שואף ל-0, אבל הוא לא 0. כש-h איננו 0, המכנה איננו 0. ולכן 0 חלקי משהו שאיננו 0, זה פשוט 0. אז זה הגבול כש-h שואף ל-0 של 0. האם ברור ההערה הזאת? לפעמים זה קצת מבלבל. להגיד שוב? אוקיי. המונה הוא 0 זהותית. הוא 0. המכנה כש-h שואף ל-0, להגיד h שואף ל-0 זה להגיד h מתקרב ל-0, אבל מתקרב, אבל לא שווה 0 בעצמו. אז זה 0 חלקי חצי, וכש-h יתקרב עוד יותר זה 0 חלקי מאית, וכש-h יתקרב עוד יותר זה 0 חלקי מיליונית, אבל זה תמיד 0 חלקי משהו. ו-0 חלקי משהו זה 0. אז אני מסתכל על הגבול של 0. והגבול של 0, כש-h שואף ל-0, אין פה בכלל h'ים, הגבול הזה הוא פשוט 0. בסדר? ברור?
אז הנה, מה שציפינו אכן קרה. אוקיי? הנגזרת של פונקציה קבועה ב-x0, לא משנה איזה נקודה x0 תיקחו, היא 0. אוקיי? אז אפשר לסכם את האמירה הזאת באמירה, כלומר, הפונקציה הנגזרת היא f tag x שווה 0. f היא פונקציה קבועה, הנגזרת שלה היא פונקציית ה-0. בסדר? ברור? בואו נעשה עוד דוגמה. דוגמה 2. גם היא לא תהיה קשה במיוחד. אז בואו נסתכל על הפונקציה f של x שווה x. אוקיי? גם אותה אני יודע לצייר את גרפה. הגרף שלה בקלות. ככה. וגם פה אני יודע מה הולכת להיות התוצאה לפני שאני מחשב אותה. כי אני רואה בעין מה השיפוע. לא משנה איזה נקודה x0 תיקחו. מה השיפוע של הגרף? 1. נכון? אז מצפים שהשיפוע ב-x0, לא משנה איזה x0 תיקחו, קחו את זה להיות x0, זה לא משנה. שהשיפוע פה יהיה 1. אז אני רוצה ש-f tag ב-x0 יצא לי 1. בואו נראה מה זה יוצא. אז קודם השתמשנו בהגדרת הנגזרת עם ה-h, בואו נשתמש בהגדרה השקולה של הנגזרת. אז גבול, x שואף ל-x0, f של x פחות f של x0, חלקי x פחות x0, נכון? זו ההגדרה השקולה. מסכימים? כל פעם שאני עושה דוגמה עם הגדרה אחת, אתם יכולים לנסות לבד, להשתפשף על החשבון עם ההגדרה השנייה. אז אם פה עשיתי את זאת, תנסו אתם לחשב את ההגדרה עם h. אם זה היה קל, גם הוא יהיה קל, ולהפך, הם תמיד באותה דרגת קושי. אז מה אני מקבל פה? אז שוב, זה לא איזה f ארטילאית, זו ה-f הקונקרטית הזאת, f של x שווה x. אז מה זה? אז כתוב פה גבול, x שואף ל-x 0. מה זה f של x? x. מה זה f של x 0? x 0. זאת הפונקציה, f של x זה x, f של x 0 זה x 0. אוקיי? חלקי המכנה x פחות x 0. פה כתוב 1. x פחות x0 חלקי x פחות x0. אז זה הגבול ש-x שואף ל-x0 של הפונקציה הקבועה 1. בסדר? הגבול של הפונקציה הקבועה 1, כש-x שואף לאיזשהו ערך ולא משנה לאיזה ערך, זה פשוט 1. אז הנה, קיבלנו מה שציפינו. ושוב אפשר לסכם את זה באמירה, כלומר, הפונקציה הנגזרת היא f tag של x שווה 1. הפונקציה הנגזרת של f של x שווה x היא f tag של x שווה 1. בסדר? ברור? אז עוד דוגמאות טיפ טיפה יותר עם בשר, טיפה יותר מעניינות בקליפ הבא.